אוקיי, חברים, אתם לא מבינים. יש עכשיו. מה נשמע? אוקיי, עכשיו. יש משחק של ריאל מדריד. ועוד שנייה מסיים את המחצית הראשונה. ותקשיבו, זה הלך ככה. התחיל מ-1-0 של... קודם כל ריאל מדריד נגד מיורקה. אותם הליגה הספרדית כמובן. וזה באצטדיון סנטיאגו ברנבאו. ככה קוראים לאצטדיון סנטיאגו ברנבאו, ממש ככה. וזה בעצם האצטדיון של ריאל מדריד. כן, האצטדיון של ריאל מדריד קוראים סנטיאגו ברנבאו. וזה התחיל מזה שמיורקה הבקיעו שער בנגיחה של שחקן ששמו מוריצ'י. ואז דקה 37, רגע, יש תקפה. שלוש אחת! באמצע של סחת, השרטות של השרת. באמצע של סחת, לא מאמינו. שיט, נכון אמרתי לכם ש 3-1. יש נבדל. טוב, אז קיצר, זה התחיל מ-1-0, ששחקן ששמו מוריצ'י שהבקיע לטובת מיורקה את 1-0. ואז דקה 37, שמעו טוב את הדקות שאני אומר. דקה 37, ארדה גולר כובש 1-1 בנגיחה. דקה 38, ויניסיוס כובש 2-1 עם הרגל החלשה שלו בדריבל מצוין שלו. הוא התחיל את זה מחצי המגרש בערך, אוקיי? אז גול דקה אחרי דקה. אז קיצר, 2-1 לריאל מדריד. let's go. אז קיצר, כפי שאמרתי לכם, 2-1 עזבו, לא רואים את זה טוב בתיאוריה האדומה. תקל דבר איתי. אני מרמת אוויר, מדבר איתי. אתם לא מבינים. כמעט 3-1 זה ארדה גולר וחבש קרן. אני כאן נראה לכם הסרטונים, ביי.